אני אתחיל בשפת סימנים ואני אומר שאני עצמי נולדתי למשפחה שומעת וגדלתי ככבד שמיעה עם מכשירי שמיעה. סליחה, אני קצת גם מתבלבל אפילו, עוד פעם. נולדתי כבד שמיעה, גדלתי עם שומעים כל הילדות שלי, אוראלי, אימוני שמיעה, תקשורת, דיבור, כל היום עברתי את זה. וגדלתי איכשהו בסדר, היו הרבה מאוד קשיים. עד היום, עכשיו עד הערב הזה שהזכיר לי כל כך הרבה נשכחות שחזרו אליי מהילדות, וזה היה קשה. בגיל 17 התחרשתי לגמרי. ממש ממש התחרשתי, אפילו מכשירי שמיעה שהיו או יותר טובים כבר לא סייעו. ומכיוון שכל חיי הייתי עם ילדים שומעים, התרגלתי להיות בקבוצת השומעים, ולא הכרתי את הילדים השומעים ואת החרשים, והיה לי קשה להתחבר אליהם. ואז החלטנו לעשות את השתל. איכשהו הצטרפתי, התגייסתי לצבא, ורציתי להכיר קצת את החבר'ה החרשים, להציץ לתוך עולמה פנימה. התגייסתי כמורה חייל בשמה. ואז ראיתי את שפת הסימנים שמה. והבחורה הראשונה שפגשתי הייתה בת להורים חרשים, מורה חיילת בעצמה. והיא סימנה אליי, וכל כך נהניתי. אמרתי, וואו, הנה העולם האבוד שלי, זה מה שחיפשתי, זה מה שאני רוצה. אוטומטית נכנסתי לעולם החרשים. וכל הזיכרונות של החברים השומעים שלי, אני מתגעגע אליהם, אני רוצה אותם. הם חברים מחברי ילדות שלי, עם כל החוויות שחוויתי איתם. אבל עם השומעים יותר קל לי, יותר נוח לי. ואני באמת ארוס, מה אני עושה בין זה לבין זה? החלטתי לעזוב את החרשים, וחזרתי לשומעים, דיברנו, ואז התגעגעתי כל כך חרשים לשפת הסימנים, ובאמת הייתי במשבר נוראי, לא ידעתי מה לעשות באותו רגע. ואז הבנתי שהכי טוב, זה היה תהליך מאוד מאוד ארוך, אבל הבנתי שהשילוב הוא הדבר הכי טוב, גם וגם, זה הדבר הכי טוב, וזה התפקיד שלכם חבר'ה, הסטודנטים החדשים כאן בלימודים, תעשו את זה, לגרום לשילוב אמיתי.